שלי צריכה לצאת, אז היא ביקשה שאני אתן לה לדבר, ואחר כך אני אחזור אליך ואלייך, יעל. תודה, אדוני היושב ראש. אני צריכה לצאת לוועדת חוץ וביטחון, אז אני אומר את מה שיש לי להגיד על סעיף 15 בכללו, בלי להיכנס לפרטים. אני מבקשת להוסיף תת סעיף נוסף לסעיף 15. התחלתי לדבר על זה בישיבה הקודמת והפסקתי אותי, אמרתי שנדבר על הישיבה הזאת. וחלק מהדבר הזה נובע מהניסיון שלי כיו"ר ועדת האתיקה של הכנסת. ועדת האתיקה של הכנסת לא דנה בתלונות שניתן לפרסום. מופיע. חבל, זה מופיע. אני רוצה לנמק את זה. זה מופיע כי אני הצעתי את זה. לא בטוח. סליחה. זה לא מופיע בסוף. סליחה, זה מופיע כבר אצלי בראש. אוקיי, סליחה. סליחה בראש זה חזק יותר. סליחה. חזק יותר מאשר לשחוק. לא, גם בלב, לא רק בראש. לרבות החוק שעבר שבוע שעבר. לרבות החוק שעבר אתמול. אני מבקשת לנמק, ואני גם אשמח אם בדיון הבא יהיה לזה נוסח. הרציונל מאחורי זה הוא... בוועדת האתיקה הרציונל היה עוד לפני שהתקשורת הייתה כל כך נגישה והדברים היו כל כך ויראליים וכל דבר התנהל בתקשורת כמו היום, ואני לא נכנסת לשאלה אם זה טוב או רע, זאת עובדה קיימת. חלק מה... כל הקיום שלנו גם בעשייה שהיא ממש עשייה פרופר הוא מושפע מאוד ממה שמתרחש בעולם הציבורי ובתקשורת, זאת עובדה. והנימוק אז בוועדת האתיקה, שהוא קיים גם היום, הכלל הזה קיים בוועדת האתיקה גם היום, היא שבדרך כלל מי שנותן פומבי, ניסן, אני אשמח אם... אני ההפך, אני מסתכל על מה שכתבתי בדיוק על זה. בדרך כלל מי שנותן פומבי לתלונה שלו בזמן הליך, או בעיצומה של סערה מסוימת, כשהוא מנהל קרב לשיטתו הצודק, או לא משנה מאיזו סיבה, בדרך כלל שניתן לזה פומבי זה כדי להלך אימים. על מי שמתלוננים עליו, וכדי ליצור אווירה עוינת נגדו. ומספיקה כותרת בעיתון, הוגשה תלונה לנציבות זה וזה, בגין התנהגותו המבזה, או הפרועה, או הלא הוגנת של פרקליט איקס, כדי כבר ליצור אווירה שבה הוא בבית המשפט כבר מרגיש כאין נאשם ושלא בנוח. אגב, אנחנו ראינו ידיעה... אבל את יודעת שזה לא רלוונטי, כי בתוך מהלך דיון בכלל לא אי אפשר להגיש. צריך להיות רק אחרי שכל ההליך נגמר וכו' וכו'. מה זה משנה? אפשר... לא, אז לכן אומר רק ש... אז אתה יודע מה? אפשר להגיש וזה יתברר בסוף. לא, לא, אני מסכים, אני רק אומר ש... אפשר להגיש. לברר אפשר. להגיש אפשר? להגיש בסדר, אני מדבר על הבירור. אז בדיוק זה לא אני מדברת. בעצם ההגשה לא על הבירור. לא, אנחנו חושבים אותו. בעניין הבירור, בואו נניח שאני סומכת לחלוטין על שיקול הדעת של הנציב או הנציבה שיהיו. גם אז, עדיין, זה שאני סומכת על שיקול הדעת בעת הבירור עצמו, לא פותר מהנזק שנגרם מעצם הפומבי שניתן לתלונה כזאת, והוא גם מעקר אותה מתוכן, והוא גם מעיד כאלף עדים שהכוונה היא לא באמת לבצע בירור אמיתי, כי ממילא הבירור צריך להתבצע אחרי ההליך, אלא להלך אימים וליצור אווירת עוינות כלפי, כלפי הפרקליטים. לכן ההצעה שלי לתוספת היא תלונה שניתן לה פומבי, לא תידון על ידי הנציבות. יהיה בזה גם, גם שוט ולקח, וזה מופנם. היום בוועדת האתיקה אנשים יודעים שאולי ירוויחו את הפומבי, אבל הם יפסידו את הדיון בוועדת האתיקה. ניסה, זה מסגרת ההגנות על הדברים. שנייה, חברת הכנסת יחימוביץ, שאני רק רוצה לדייק לגבי ועדת האתיקה, זה לא איסור, זה סמכות. זאת אומרת, ההחלטה, אני אקריא מההחלטה של ועדת האתיקה, שהוועדת האתיקה רשאית שלא לדון. אני מסכימה איתך, אבל רק איתך... בסדר, זה לא, היא לא מתכוונת... היא לא מתכוונת בדיוק. אז אם כך... אני מוכנה שזה יהיה ניסן, אני רוצה להסביר לאייל את הרציונל שבזה. אני אחזור על מה שאמרתי בבוקר, אנחנו לא פועלים בחלל ריק, זה לא שהנציבות עובדת במתחם סטרילי וההליך המשפטי מתרחש במתחם סטרילי, הכל מאוד מאוד חשוף לתקשורת, לרשתות החברתיות, לכותרות בעיתונים, לכל דבר אפשרי, ולדבר הזה יש השפעה גלויה, השפעה של איום, השפעה של סנקציה, השפעה של, הגבלה על הפרקליט בשטח. עכשיו זה לא סוד, ואפילו ראינו במו עינינו כותרת במעריב, שני אלה ואלה הם נאשמים בנציבות הביקורת. קראו לשניים שהגישו עליהם תלונה, נאשמים
נאשמים, זאת הייתה הכותרת. היא תוקנה אחרי מאמצים רבים של, של דוברות הפרקליטות, אבל במשך יום שלהם התנוססה כותרת שכינתה נאשמים אנשים פרקליטים שהוגשה נגדם תלונה. לכן אנחנו לא מדברים פה בחלל ריק. אני מכירה באופן אישי פרקליטה שהגיעו, שלחו לה כתבות עליה מניוז וואן על, על תלונה שהוגשה נגדה בנציבות הביקורת, ואילו דבר הגשת התלונה בכלל בפועל הוגשה כמה ימים אחר כך. זו פרקטיקה שהיא לא זרה לנו, אנחנו מכירים אותה, אנחנו חיים בעולם הזה לטוב ולרע, ולכן עצם הפרסום, וצודק ניסן מאוד, עצם הפרסום בתקשורת, בגנות לכאורה אותו פרקליט, הוא לכשעצמו אמצעי לחץ. אנחנו רוצים לייצר לנציבות תנאים מיטביים כדי לדון בשיקול דעת בתלונות, וכן, הדבר הזה, בדיוק כמו בוועדת האתיקה, שהבאתי דוגמאות ממנה, כי עמדתי בראשה במשך כמה שנים, הייתה לנו האפשרות להחליט שלא דנים בתלונות, לכשהשתכנענו שהתלונה הזאת הוגשה בעיצומה של שערה, כדי להפעיל לחץ, כדי לזכות בכותרת, וכדי להכפיש שמו של חבר הכנסת שעליו הייתה התלונה. לכן לוועדת האתיקה הייתה סמכות שהיא לרוב כמעט ממשה אותה, שלא לדון בתלונות כאלה, כי היה לנו ברור שמישהו כבר עשה שימוש לא ראוי בעצם קיומה של ועדת האתיקה, ובעצם קיומה של הפרוצדורה של התלונה לוועדת האתיקה. הדבר הזה, אני חושבת שצריך לא לדון בתלונות כאלה, ועל כך דנו באותה שעה שלויה במחלוקת. הוא כבר דיבר לפנות בוקר, הוא כבר דיבר. באותה שעה שלויה במחלוקת, בין ערב לבוקר. לא, שיקול דעת. ואז בני אמר... אחרת הפרקליט... בני אמר, את מגזימה. רגע, חבר'ה, שנייה. בני אמר, את מגזימה. אי אפשר שהוועדה לא תדעון, כי יכול להיות שבכלל הוא עצמו, אני לא אדליף את זה, ויכול להיות שהתלונה היא מספיק, ויש עוד דבר, יכול להיות שהתלונה היא באמת מספיק חשובה, כדי שגם אם היא פורסמה, אכן היא תידון. ולכן הנוסח שהציע בני, הוא נראה לי הגיוני, כי הייתי מעדיפה יותר, זה ששיקול הדעת יישאר בידי הנציב, הוא יהיה רשאי. זה דבר שאנחנו מוסיפים עכשיו. היושב-ראש מציע להוסיף. אנחנו מציעים להוסיף את זה.